של בדידות מפויסת, דיברנו מילים שקטות, הלב מרגיש פנס בודד בתוך החושך, אלפי רגעים של תשוקה ששורפת, כזאת שעושה לי חם. הם נשטפו בתוך נהר של כובע שבר, אולי דיברנו קצת פחות והתעסקנו בשטויות, שעות תרופות, מילים שקטות. הרגליים לא נותנות לי ללכת, לב צורח על שגרה שחונקת, תלחשי יהיה לנו טוב. בחוץ שתיקה, בפנים הבטן מתהפכת, לא אוהבת אוהבת, שבויה בתוך משחק של שלכת, אולי תיגש קרוב. עם כל הפחד יחד יום חדש נכתוב, שעות תרופות, מילים שקטות. אחרי שערה של איפה טעינו, דיברנו מילים פשוטות, וזה מרגיש כאילו כלום עוד לא ניסינו, בצל של חולשה שטיפה לא מוכרת, איבדנו אלפי דקות, וכבר כמעט נגמר הזמן לכל השקט. אולי דיברנו קצת פחות, התעסקנו בשטויות, שעות תרופות, מילים שקטות. הרגליים לא נותנות לי ללכת, לב צורח על שגרה שחונקת, אומרי לנו טוב. בחוץ שתיקה, בפנים הבטן מתהפכת, לא אוהבת, שבויה בתוך משחק של שלכת, אולי תגשי קרוב. עם כל הפחד יחד יום חדש לכתוב, שעות תרופות, מילים שקטות. לי ללכת, צורח על שגרה שחונקת, תלחשי לנו טוב. בחוץ שתיקה, בפנים הבטן מתהפכת, שבויה בתוך משחק של שלכת, אולי תגשי קרוב. עם כל הפחד יחד יום חדש לכתוב, שעות תרופות, מילים שקטות. איי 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 איי, וצמרמורות צריך להוסיף לסיפור הזה. יאללה, תנו להם מחיאות כפיים. בא לי עוד פעם, בא לי עוד פעם, נשמע לכם. אני לא, וואי. יפה, פשוט יפה, פשוט יפה. טוב, עכשיו אני אגיד משהו, תוך כדי שזה ברקע, אני אגיד משהו למאזינים, באשר הם, כולל המקצוענים שבינינו, אנשי הרדיו, התעשייה, הטלוויזיה, זה לא היה פה הרבה שנים דואט מפרק כזה, באמת, אני לא צוחק. לקחת שני קולות כמו שלכם, שאתם באמת מגיעים מעולמות די שונים, ומכיוונים אחרים, וגם, יש פה הרבה סי, הרבה אמירה, אתה מייצג משהו, את מייצגת משהו, כולכם מגיעים פה זה חיבור החיבורים, אני לא יכול להגיד את זה בצורה אחרת, ואני חושב שכל תחנה בעולם, בארץ, וטלוויזיה, רדיו ועיתונות באשר היא, צריכים לפרגן לדואט הזה. איזה כיף. כי הוא ממש טוב, גם כשיר, ולהיטי, ואפשר לשיר את זה בבית ולהתרגש. אגב, זה שיר לשנייה, פעם שנייה, פעם שלישית. זה לא פעם ראשונה. זה לא תופס בפעם הראשונה. באמת. אני חושב שצריך להודות כאן לאבי אוחיון, קודם כל שחיבר אותי. אבי אוחיון. היא מזמינה. הוא לעד ייזכר, אבי אוחיון הזה. שכתב את המילים והלחין אותם ביחד עם מתן דרור. אני חייב לו על זה מאוד, כי קודם כל היה לנו ערב מדהים ביחד באולפן עם נסרין וחגי ומתן, ויצא אחד השירים שאני אישית. כמה זמן לקח להקליט את זה? באמת באותו ערב?
שעה וחצי. זה רק מראה לכם כמה זה... שעה וחצי, שירים שמוקלטים בשעה, שעה וחצי, הם הדברים הגדולים בחיים, שתדעו. כן, כן, כן. זה ממש ככה. זה כאילו, זה באמת קרה בשנייה, זה כאילו היה מלמעלה. מדהים, ממש. מדהים, באמת. מדהים. טוב, תודה רבה קודם כל שבאתם אליי לעשות את זה בלייב בפעם הראשונה, באקסקלוסיביות מה שנקרא. נסרין, אנחנו אוהבים אותך, בפעם הבאה אם תאחרי את לא בא יותר. והראלי כמובן, אתה יודע, אתה. יכול היה לך. אוהבים אתכם. נסרין קדרי, הראל, סקאט, תנו מחיאות כפיים! VIP עם מושיקו שטרן. תוכנית הבידור של ישראל.